תפילה עומדת ברומו של עולם, דברים העומדים ברומו של עולם ובני אדם מזלזלים בהם, קירום זולות לבני אדם, זו תפילה, תתפלל. רבותיי, אין דבר בעולם שתזיז את האצבע שלך לעשות משהו בלי תפילה, אין מצב. אתה הולך לעירייה, תתפלל. אתה נוסע בדרך, אתה מחפש חניה, תתפלל. ככה אני הרגלתי את עצמי, כל מקום. בנו של העולם, אני צריך חניה. האמינו לי, רבותיי, אז האמינו לי, איך שאני אומר את זה, אני מוצא חניה. זה משהו פלא. אתה רואה את הקדוש ברוך הוא, אתה לא חש, אתה לא מרגיש, אתה רואה. בנו של העולם, משתבח שמך ותהלל לעד, תעזור לי שפה יימצא האדם הזה וזה שאני צריך אותו, בום, תראה אותו מולך. זה דברים שלא יהיו, זה אין בזה משחקים, זה בדוק, בדוק ומנוסה. אתה כל הזמן בקשר רציף עם אבא שלך. לא מנתק קשר. פלל על הילדים, פלל על הבנים, פלל על הבנות, פלל על אשתך, פלל על שלום בית, פלל על הפרנסה, אפילו שיש לך פרנסה. פלל! אל תסמוך היום יש, הלו. לעולם יתפלל אדם קודם שיחלה, שלא יחלה. אתה בריא? פלל שתהיה בריא, שתמשיך להיות בריא, ששם יתמיד בריאותך, שתן לך רפואה, תן לך בריאות. הלו, כמה אנשים אתמול היו בריאים? כמה אנשים אתמול היו בריאים? כמה אנשים אתמול היו חיים? פתאום נעלם. פתאום בן אדם, אתה לא מבין איך, השם יצילנו. פלל, אין מובן מאליו. אין מובן מאליו, אח שלי, אתה נושם, לא מובן מאליו. רואה, לא מובן מאליו. שומע, לא מובן מאליו. חי, לא מובן מאליו. יש לך פרנסה, לא מובן מאליו. אשתך בהיריון, הריון עובר תקין, לא מובן מאליו. אשתך ילדה, לידה הייתה תקינה, לא מובן מאליו. יצא לך ילד בריא, לא מובן מאליו. לא מפגר, לא זה, לא מובן מאליו. לא, אין לו מחלה בלב, לא מובן מאליו. כלום לא מובן, כלום. הכל נס, תן תפילה. אנחנו לא מתפעים כי זה רע, לא, מה? בסדר, בריאים, עוד מעט ילד. עוד מעט ילד. אתה יודע כמה אנשים הסתבכו בלידה? אתה יודע כמה אנשים בר מינן מתו בלידה שלא יבוא ולא יהיה? כמה ילדים בר מינן, נשים מסכנים, עברו 9 חודשי הריון, חזרו הביתה בר מינן בלי ילד, הילד מת. הלו! פלל! אל תישאר אדיש, בן אדם, התפילה עושה הכל, תרים את העיניים שלך. רבותיי, להזהיר גדולים על הקטנים, תזהיר את הגדולים על הדברים הקטנים אפילו להתפלל. הלו! אין זוהר בעולם אור שנותן כמו תפילה, תתפלל!